אוקיי, מה קורה חברים? לעוד סרטון חדש, והיום אני פה בסטיל אמודד, וסתכלו איזה דברים נדירים השגתי פה. אני אולי אחלק לכם כמה, וקבלו, זה לבקה סטנרו סנמיטריה, משהו כזה, בריינורד גוד, 5 מיליון גולד דיימונד. תסתכלו איזה דברים נדירים, הכל פה כמעט 100 מיליון. אוקיי? ויש לי 270 ביליון. אני יכול לקנות פה דברים מדהימים. עכשיו, בוא נראה פה כמה זמן. 11 שניות. 11 שניות, אולי אני יכול לגנוב לו משהו. בוא נראה. יש לו מישהו סגול. וואו. יפה. נו, קדימה. יופי. אני יכול לגנוב לו. קדימה. לא, הוא סגר את הבייס. לא, רגע, מה? לא, אבל גנבו לי משהו. שיט. עזוב אותי. שיט, גנבו לי. לא. חייב לעצור אותם. לא. איפה מפה? וואי, נעלתי את זה בשנייה האחרונה. אבל הרבה גנבו לי, איזה באסה. בוא נקנה אותו, וואו. הוא מביא 1200 לשנייה. אם אתם רוצים שאני אעשה עוד סרטונים כאלה, תגיבו לי בתגובות אם אתם רוצים שאני אעשה, נראה לי על משחק שקוראים לו, אני לא זוכר את השם, נראה לי 99 ימים ביער, משהו כזה. תגידו לי אם זה משחק טוב או לא, או לעשות עליו סרטון. בינתיים בוא נראה אם יש פה איזה מישהו שפתח את הבייס שלו. בוא נראה כמה שניות שלי. רגע, 20 שניות. אוקיי, 20 שניות. עוד פיל כזה, אבל אני לא צריך אותו כבר. וואי, 50 מיליון. לא, 50 מיליון. די, עזובתי. וואי, הבן אדם הזה כל הזמן רוצה לתת לי כפות. אוקיי, בוא נעיף אותו. נעיף לי מהבייס. יופי, סגרתי, טוב. אבל פה דברים כאילו נדירים. הם כל פעם מביאים את 50 מיליון. פה אפילו 100. 6 שניות. לא, איזה באסה. בוא נראה כמה פה. 15, אבל נראה לי עוד שנייה גם לי נפתח הבייס. בוא נבדוק רגע. 36 שניות, לא, הכל טוב. רק שהוא לא יהיה בבייס, אל תהיה בבייס חבר. יאללה, 4, 3, 2, 1, בום! נגנב לו, הוא בא, איזה באסה. איי. טוב, לפחות ניסינו. יש פה מישהו, יש פה את בלונילי לולילי, שהוא עולה גולד דיימונד, והוא עולה 75 שקל, והוא מביא 200 בשנייה, זה לא כזה טוב. ובוא נראה. אוקיי, נרוויח פה מלא כסף. אוקיי, בוא נסגור. לא יגנבו לנו עוד, כבר גנבו לנו מלא. טרללה, אני קונה. הוא גם נדיר בטירוף. אוקיי. עזוב. לא! הוא קנה, שיט. לא, איזה באסה. הוא קנה את זה. איי. טוב, בוא נחכה שהבייס שלו ייפתח ונגנוב לו, בוא נראה עוד כמה זמן. 16 שניות אבל בתוך הבייס. לא, הוא יוצא. יופי, אני ארחיק אותו. הוא כל הזמן קופץ, זה די מעצבן. די לתת לי כפות! תודה רבה לך, אבל... וואי, עוד שנייה נפתח לו הבייס. אפילו לא רואה את זה. יש. גונב. לא! איי, נצטרך ריספאון. אוקיי. וואי, גם נפתח לנו הבייס. בוא נעיף אותו, כי אנחנו צריכים מלא. וואי, תפסיק לתת כפות. אוקיי, בוא נצא מפה. כל המסך שלי רואה, מה קרה פה? אוקיי. יש לו סלטיאל משהו, שהוא לג'נדרי והוא סגול. עוד פעם טרללה. זהו, אף אחד לא לוקח אותי. זהו, אני שומר עליו. אוקיי.
קדימה, קדימה, תקדם לתוך הבייס. קדימה. יופי, זהו, יש לנו טרללה או טרללה. הוא נדר בטירוף, שמעתי. אוקיי, וואי, אחי, תפסיק לתת לי מכות. אוקיי, החזרתי לו גם. אוקיי, אהבתי אותו. מהר, סגור לפני שהוא ייתן לי כפה. יופי, סגרתי. יש, בשנייה האחרונה. אוקיי, אתה לא יכול לעשות עם זה כלום, אתה יודע את זה. יופי. אוקיי, בוא נראה אם משהו נדיר עוד יצא. אוי, עשיתי. אוקיי, אני לא רואה פה דברים נדירים ממש. אוקיי, זה גם לא טוב. מה אתם אומרים, לקנות אותו? לא נראה לי, הוא רק מביא 1000. וואי, אחי, הוא נותן לי כאפות כל הזמן. אוקיי. let's go. עוף לי מהבייס. פאק, אחי. סגור. יופי, סגרתי את זה כיף. הפייפתי את שניהם. אין פה ממש דברים נדירים, חשבתי שיהיה יותר, אבל בסדר, זה עדיין בסדר. כאילו, יש לי דברים גם נדירים. טוב. לא. טוב, זהו, נראה לי שזה הסרטון להיום, ונתראה בסרטון הבא. תגידו לי אם אתם רוצים שאני אעשה גם את ה-99 ימים ביער. נראה לי שזה גם משחק טוב. טוב, עד אז, יאללה ביי.